יום שבת אחד בצהריים צומת לוד מרכז. ראול פנים יורד ממכוניתו, מטווח קצר יורה בשלושת יושבי רכב הטנדר, ונמלט מהמקום. החיסול המשולש בצומת מרכזי מעיד שמשפחות הפשע והעבריינים אינם בוחלים בכל דרך לפגוע ביריביהם, גם אם יפגעו בחפים מפשע. הנרצחים הם ניהד אישמה עלי, ראד אוקשה וג'יבריל אוקשה, תושבי שכונת ג'ואריש ברמלה. כשהגענו למקום ראינו שלושה פצועים בתוך רכב עם פיצי ירי לאורך כל גופם. צערנו לאחר בדיקות רפואיות, הם היו ללא דופק וללא נשימה, וכל מה שנותר לנו זה לקבוע את מותם. היעד לחיסול היה ככל הנראה ניהד אישמה עלי, ששניים מבני משפחתו נרצחו. האחרון שבהם לפני כחודשיים באותה הדרך בדיוק, מרכב חולף. הנה, יש לה כדור בלב! כשהגענו למקום זיהינו שני אנשים בסביבות גיל ה-30 מחוסרי הכרה. לאחר בדיקה נאלצנו לקבוע את מותו של הגבר, והאישה פונתה מהמקום כשהיא מחוסרת הכרה. כוחות גדולים של משטרה הגיעו לזירת הרצח ופתחו בחקירה ובסריקות אחר המתנגשים. במקום היו שלושה אנשים שנקבע מותם במקום. המשטרה כרגע תוספת ממצאים לגבי החקירה. הרקע ככל הנראה, רקע פלילי. אנחנו ממשיכים לבדוק את נסיבות האירוע. גם בני משפחותיהם של הנרצחים הגיעו ותקפו את צוות כאן חדשות. המשטרה מעריכה שהמתנגשים עקבו אחר הרכב של השלושה, וכשהגיעו לצומת המרומזר, ניצלו את עצירת הרכב באור האדום, ירו מטווח אפס ונמלטו. החקירה הוטלה על היחידה המרכזית של מחוז מרכז במשטרה, ולכולם ברור כעת שהנקמה על הרצח היא רק עניין של זמן.